פועל ירושלים באדום לבן, בלבן אדום הקבוצה שמגיעה מחיפה. כל ראינו ראשון. שתי קבוצות בצהוב וגודס מחליף ב... לא, נראה היה שהוא סימן 3-2 אבל הם הסתדרו ב-2-3. זוסמן מהפינה בינתיים אנחנו עם 3-0 קטן לירושלים. מי עושה נקודות ראשונות בחיפה? דייביס. עונה מבורכת באספקט הזה, ומגרל הוא ללא ספק נושא הדגל. הנה ספידי סמית, פנוי לשלשה, יש לו זמן לכופף יפה את הברכיים. בצד הימני זה זוסמן, רוצה שלשה מהפינה השנייה, יאללה יובל. זה כבר 3 שלשות להפועל ירושלים. לא, אבל תשמע, דיברנו בדיוק על זה, דיברנו בפתיחה. אם יובל יהיה יציב בקליעה, ובעיקר אסרטיבי בלקחת אותה, מייק מגרל מראה לנו את... מייק מגרל, הוא צובר אותן בכל דרך אפשרית. זוסמן מהפינה! יאללה! 3 מ-3, לכובע שלי 3 פינות. במילה אחת, וואו. מספר 3 על הגב, בצד החיפאי זה דייביס, וגם הוא רוצה שלשה, וגם הוא קולע אותה. 4 דקות וקצת. עכשיו יהיה לנו פוסה ל-2, או שלא. יש מתפרצת בצד השני, עם ההחטאה פעם ראשונה, עם ההנחה פעם שנייה ועם הפאול. פתיחה טובה מאוד של הפועל חיפה. שתי הקבוצות שאנחנו רואים את הפעולה היפה הזאת של גריפין, בהם מפריע שם בצבע, מניח בקלות, חודר בקלות. במחוזותינו, בהתקפה מחפשת שוויון עם אנקינס, עם התנועה היפה בתוך הצבע. יש לו יתרון גובה על גריפין. כן, זה הכדורסל שירושלים צריכה לשחק למרות שחיפה שומרת אזורית. בסוף היתרון שלה... שמחון. חודר! יופי, עמית שמחון. אתה לא רואה הרבה דברים כאלה על קריס ג'ונסון. בא לקבל קורנליוס. רנדולף, זריקה ראשונה שלו הערב. חלקה ונקייה של ירושלים. אנחנו 3 דקות לסיום הרבע. רנדולף, מול אופק אביטל. איך הוא מנער אותו, מנער! רנדולף עם 5 נקודות מהירות. נסבר לו הקרסול איפה שאין קרסול. הנה ג'ונסון, 2 רחוק, 2 מדויק. משתמש בג'קסון, או לא ממש. נותן את זה לאביטל, זה סוף שעון, חייב לזרוק. שנייה אחרונה, צועקים לו מהספסל, זרוק. זוסמן אומר, תזרוק, אני כאן. רנדולף. שוב הולכים לפוסט-אפ הזה של... קריס ג'ונסון מעדיף את ספידי סמית, 1.5 מטר מחוץ לקשת, ועם קולים שלשות כולם והכל נכנס. לא רק זה, ברגע שיש לך... יפה אביטל, ברגע שיש לך גם את רנדולף וגם את סמית, ננסה למזער את הנזק חיפה, נצ'אשאשווילי! חסימה זה לא רק מיקום ולא רק סנטימטרים, זה גם טיימינג, בטח אורך הידיים, תראו את זה, מושלם. קריס ג'ונסון רוצה שלשה, בוודאי, כי כולם דופקים פה שלשות. סמית, משאיר יפה את הכדור הזה חי, ליבוביץ' היה קרוב, דריכה על הקו לא הייתה שם, ניסיון לזרוק מהפינה השנייה, יש! עוד שלשה לאוסף, תעשו מזה 8 מ-10, וזה עוד שחקן. גריפין. לא מצליח לראות אור יום מול אנקינס. מגר! יואה! איזה גאנר זה מגר. כל המגוון הבאמת מופלא שלו, כולל העלייה. אנקינס! מה זה? גריפין יצא החוצה כדי... לא חשוב מי שומר עליו, כמה שומרים עליו. הנה כאן, אתם רואים? גריפין על יד קורנליוס. זה אומר שבשתי מסירות אנקינס חופשי לדנק מתחת לסל. זוסמן, שוב הולכים לפוסט-אפ הזה של רנדולף, הוא מוצא את בלייזר חופשי, מיושר עם הכתפיים. לא ביותר מדי משחקים, ליותר מדי דקות, אנחנו רואים את הציבות של אנקינס צ'אשאשווילי, אבל זה קורה לא מעט במחצית הזאת. דייביס חופשי לשלשה, מדייק. מספרים תחת ג'יקיץ' שהפועל ירושלים סופגת. ב-17 דקות, צ'אשאשווילי. נניח ל-2, ופה אספית אומר לילון. דייביס בסוף שעון מול זוסמן, יצטרך לאלתר. 3 שניות לזרוק. מרים את השלשה.
לא מדויק. סטורמו שם, אף אחד לא סגר אותו. שבע לזרוק, מגל עכשיו לא מוסר לאף אחד. כן, מריב את השלשה בקילומטר. שמע, זה סקורר. כזאת מהמקום. הטווח שאיננו נגמר פה זה על קצה של שעון. ועדיין הוא קולה. ספידי סמית. יובל זוסמן. יופי. למה יופי? כי אחרי שחשבנו שהסטטיסטיקה תתיישר לו, תקוע, שמחון מוריד את הכדור לפינה, לויץ, צריך היה לזרוק, שמחון אין לו ברירה, זה סוף שעון, על הבאזר מעיף, למה לא? נקודות פה, אז בכלל, תתחיל את המחצית השנייה באופטימיות, 10 שניות למגיר, לעשות פה נקודות, יודע שלאדומים אין עבירות לתת, הולך לשתיים קצר ושתיים מדויק. הולכים לאלקינס, בפוסט. לוקח את הזמן. שניים, שלושה כדרורים, זה עבד לו נהדר בחצי הראשון, עבד לו עכשיו גם. שמחון עם התלישה עם החדירה ומוסר דווקא לקורנליוס. ספידי סמית. דייביס חשב לחטוף אבל ויתר. ספידי סמית חושב לחדור ויודע למה. וואו. הולכת החוצה. סמית. נותנים לו להגיע לקרסה, אז למה לא? רק שרק אחד מהם קרוב למספריו היום בנתניה. כן, יגיע מגרל, אני מניח, הנה עוד זריקה, מגיע למספרים, משהו כזה, כן. הנה מגרל, לוי, למי, איכשהו זה מגיע לשמחון, שמוצא את הפנוי. מה אתה רוצה? בוודאי שאסיסט, כן. והנה גם שלושה. לא איבדה, לא איבדה תקווה. זוסמן, מייצר לעצמו את הזריקה הזאת באלגנטיות. יחד עם שמחון. כך או כך ירושלים שוב בארבע וחיפה צריכה לנצל את זה. מגר, ג'אמפ שוט חזק, שתי רגליים. וזה אולארצ'י כבר היה מוכן עם טיימאוט כי ההפרש הלך לרדת לעשר. החמצת הזדמנות של חיפה. רדולף מהקו, מדויק. מצומצם למה שהורגלנו ברבעים הראשונים, זה 13-8 ירושלים. רנדולף. קלאס אקט, הכל מלוטש אצלו, תמיד רנדול, סוסמן, פלייזר, קריס ג'ונסון מהפינה, ידענו שזה יבוא. מה זה? לא, לא ברור, גם לגודס לא ברור. מה זה? זה מוב של חימום. להרים את הראש, גיא גודס אמר לשחקנים בהגנה, אף אחד לא שם לב איך שירושלים בטיילת, הלאפ הזה של יובל זוסמן הוא לא מתקבל, אין שום הסל וגם לא מחויבות. זוסמן, איזה יופי זוסמן, אבל גם הוא אינו נקודות. מגיע צ'צ'שווילי. שלושת המשחקים בין הקבוצות השתקעת למשל, ירושלים שלטה ברבע הרביעי. עשתה מהפכים, עשתה הרבה נקודות. היא מתחילה גם את הרבע הזה עם הרבה נקודות, שלוש כאלה בכמה שניות. אחת משתיים לצ'אצ'ה, הוא יורד לספסל לאלקינס במקומו, ואתה יודע, אמרת 22 הפרש וזה, והפועל ירושלים בעונת ה-BCL של השנה שעברה. זה איבוד כדור, וזה דייביס באחד על אחד, ג'ונסון רודף! יש פה פסק זמן ירושלמי. פגשתי את האיש, זאת אומרת לא ממש, ראיתי את תמונה שלו, שזה הכי קרוב לפגישה איתו. בלתי סביר בעליל. בלתי אורי סביר בעליל. 17 הפרש ירושלים. זוסמן, מגיר לוקח לו את הכדור. איזה צפוף, איזה בלגן, אבל בכל זאת דייביס הצליח להשכין שתיים. זה הכי בקטנה. פשוט תשבו בוובי, בשתי דקות תקבלו עד 10 הצעות לביטוח הרכב. וובי. שמע, הגבוהים של הפועל ירושלים, שיודעים לעשות נקודות בתוך הצבע, מכמה עונשין הם 100% ביחד, אחוזית. אז צ'צ'שווילי יחטיא פעמיים מן הקו, רק בשביל שאלקינס יתקן, וישלח את גודס לבקש פסק זמן. 4 דקות, בדיוק. זה מה שנשאר להפועל חיפה למזער, לסכן, להתקרב, ולאיש הזה להגיע לממוצע העונתי שלו, שעומד על 24 פסיק קצת, והוא עכשיו על 24. בעיקר. יש לו שבות כדור לשש שניות, זוסמן, עוד שלשה! עוד שלשה! עזב את הקבוצה. נראית הפועל ירושלים מסדרת בשלב הטופ 16 ב-BCL. אבל באמת, אתה רואה את המחויבות. יואו! יואו, יואו, עצירה מתודית עכשיו. חיפאי. זוזו, אני לא סופר אתכם, אני לא רואה. אוף!
אוף, אוף. זהו. קריס ג'ונסון אומר, פינה, לא פינה. לא נעיצה, לא נעליים, רק שווה נקודה אחת יותר. ניצחון משכנע, ניצחון שלא הוטל בספק, פחות או יותר מן הפתיחה. כן, אתה יודע, הפועל חיפה הייתה לנקודת התחלה מאוד נמוכה לעונה הזאת, ויחסית אליה, כל דבר...